שלום, ברוכים הבאים לסרטון. היום אני אראה לכם שיטה של בנייה באדמה, שיטה מאוד פשוטה, מאוד קלה, יחסית זולה, זה תלוי ביכולות העבודה שלכם, ובעיקר אפשר לעשות אותה בצורה מהירה ומסודרת. אז בעצם יש לנו פה מבנה שהוא בנוי משלד עץ, די סטנדרטי מבחינה הנדסית, על רצפת בטון גם הנדסית רגילה, כל הביובים, כל הדברים האלה. אנחנו בעצם, הבנייה באדמה שאנחנו עושים היא הקיר, זה בעצם מהרצפה ועד התקרה, גם מסה טרמית, גם חומר נושם שאנחנו מערבבים אותו ושמים בקיר. אז יש לנו פה בעצם שלד עץ שעשוי מעמודים של 5x10 במסגרת של גם עץ. בתוך המסגרת הזאת בעצם העמודים הם עומדים, אנחנו פותחים המון חורים, משחילים במבוק לתוך המערכת. עוד שנייה נעשה קלוז-אפ ונראה יותר את המערכת מקרוב, ובעצם יוצקים לתוך תבנית שתפוסה משתי צדדים של השלד שלנו. אנחנו בונים את התבנית מבחוץ ומבפנים, יוצקים לבפנים את החומר שלנו אחרי שהרבבנו אותו, שבתוכו יש לנו את הבמבוקים שהם כמו רשת ברזל, הם בעצם שתי וערב, תופסים את היציקות בוץ בתוך השלד שלא יזוז. אז עכשיו אנחנו ניקח מבט קרוב יותר בעצם איך המערכת בנויה ממש בתוך הקיר. אז אמרנו יש לנו פה עמודים של 5x10, כל 50-60 סנטימטר שמחזיקים את הגג. בתוך העמודים כל 20 סנטימטר אנחנו קודחים חור, במבוקים בין 22 ל-30 מילימטר, זה מידה סטנדרטית שאנחנו קונים את הבמבוקים, משחילים אותה לכל האורך. כל 20 סנטימטר יש לנו במבוק, בעצם אחרי זה הוא נמצא בתוך היציקה כמו רשת ברזל, ואת כל החתכה הזאת שיצקנו עכשיו מחזיק אותה צמוד למסגרת, ככה שאם יש התכווצות קלה של העץ, ויש התכווצות קלה של העץ, אז הבוץ לא מקבל חופש בפנים. אז יש לנו את העמודים, יש לנו את הבמבוקים. עכשיו שלב די טריקי, אבל הוא עושה את העבודה הרבה יותר נכונה והרבה יותר עמידה לאורך זמן, זה השילוב בין הטיח החיצוני שיהיה על הקיר לבין המערכת של העץ שנמצאת בו. כי בעצם עץ הוא חומר שזז, הוא נושם, הוא קצת מתנפח, קצת מתכווץ עם השנים, ואז אם אנחנו עושים את הטיח צמוד על העץ, כי בעצם המסגרת שלנו, היציקה שלנו היא בתוך העץ, אז אנחנו במשך השנים אפילו די מהר נקבל סדקים כל מקום שהיה עמוד. אז בעצם אנחנו לוקחים לוח עץ של 2 סנטימטר, מחברים אותו לתוך השלד בכמה ברגים, ורק עליו אנחנו שמים את המסגרת החיצונית של היציקה, את התבנית של היציקה אנחנו מצמידים על הלוח הזה של 2 סנטים. כשהבוץ מתייצב או מתייבש אנחנו מוציאים את הלוחות, מוציאים גם את הלוח של התפסנות, גם את הלוח הזה שבעצם הוא ספייסר, מוציאים אותו, ואז נוצר לי בתוך הבוץ, נוצר לי איזשהו עמק של 2 סנטימטר של מרחק בין העמוד לבין ההתחלה של הטיח. הטיח בעצם יבוא באותו מקום שהתפסנות הייתה. אני ממלא אותו עם בוץ שהוא קצת עם יותר עשבים, ואז יש לו גמישות, ואת הדבר הזה אני אחרי זה מטייח עם טיח סיד בור או טיח אדמה, תלוי לפי הטעם. אז זה בעצם המערכת של היציקה. תודה שצפיתם בסרטון, מקווים שנהניתם, נשמח לשמוע שאלות, רעיונות והערות בנושא. אתם מוזמנים לעקוב אחרינו בערוץ היוטיוב שלנו, בפייסבוק, באינסטגרם. להתראות.